אני עומד מולכם, סדרת הפיקוד הבחירה של צבא הגנה לישראל, כנציג המדינה, הממלכה, כן, כנציג הממלכתיות. אני עומד מולכם ורוצה כמובן לומר לכם שאין לי ספק כי הכל ייפטר תוך זמן קצר. אני רוצה לומר, בוודאי שנעבור את מערכת הבחירות הזו ומיד אחריה, איך אנחנו אומרים, אינשאללה, תגיע יציבות. יציבות שתאפשר לכם, אדוני הרמטכ"ל, פורום המטכ"ל וכל האנשים העומדים בצמרת צה"ל, שתאפשר לכם לפעול מתוך תחושת ודאות בעורף הישראלי. אני רוצה לומר לכם שהטלטלה האזורית, הביטחונית, שאנחנו עוברים כבר שנים, זו שאתם אמונים על ייצובה, זו שאתם מנהלים בנחישות, כל שנות קיומנו כמדינה, תשוב להיות הטלטלה היחידה שנדע. אך לא כך המצב, ידידיי ויקיריי, ואני אינני נוהג לשקר. ואני רוצה שתדעו זאת, תדעו ותזכרו, שבתקופה זו של מעבר, הרבה יותר מתמיד, אתם, כסדרת הפיקוד הבכיר של צה"ל, מהווים עוגנים של ממש, עוגנים של ממש לקיומה השוטף והתקין של מדינת ישראל, של חיינו כאן, בהשקט ובבטחה. היכולת שלכם ושל יתר זרועות הביטחון שלנו להמשיך ולהשיט את הספינה העצומה הזו הנקראת ביטחון המדינה במים סוערים מבית ומחוץ איננה מובנת מאליה. אני מבקש מכם, או יותר נכון, תרשו לי, אני דורש מכם, בשם כל אזרחי המדינה, להמשיך ולהשיט אותה בתבונה, באחריות, ללא מורא, ללא התערבות של גורמים שאינם ענייניים, ללא חשש ממה שיאמרו, ממה יצייצו, ממה יכתבו.